אנחנו בעזרת השם נלמד את המושג ביעור פירות שביעית. ביעור של הפירות ששייכים לשנת השמיטה. היבול שצומח בארץ ישראל בשנה השביעית הוא בעצם נועד לאכילה באופן שוויוני על ידי תושבי הארץ, לא משנה אם זה עניים או עשירים, ועל ידי בעלי חיים. וכדי למנוע מצב שאדם אחד לוקח הרבה פירות, יותר מדי יגיד, או, יש פה הכל מופקר וזה, אני אקח לעצמי הרבה הרבה הרבה, ואני אשמור אצלי בבית. נאסר לשמור פירות שביעית ברשותו אחרי שהפירות קלו מן השדה. יש זמן, יש תאריך, שאסור לך להחזיק פירות בבית. החכמים אמרו, כדי שלא תיקח יותר מדי לעצמך. מאיפה למדו את זה? למדו את זה מהפסוק, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך, תהיה כל תבואתה לאכול. ודרשו חז"ל, כל זמן שאתה אוכל מן השדה, אתה אוכל בבית. קלה מן השדה, קלה מן הבית. זאת אומרת, שאם עדיין החיות בחוץ אוכלות את האוכל הזה, את הפירות האלה של השביעית, אתה גם בבית יכול לאכול ולשמור. אבל אם החיות השדה הם הפסיקו לאכול מהפירות האלה, גם אתה בבית אסור לך לאכול ואסור לך לשמור. אז אומר רבי שמעון, מה הטעם? למה אסרו לנו את הדבר הזה? אלא אתה הוא שגרמת לה שלא תאכל. אתה זה, אתה אשם. למה? אם נשארו לך הרבה פירות בבית, מה זה אומר בעצם? הרי בן אדם בשנת השמיטה, כשהוא בא ולוקח פירות, הוא לא יכול לקחת כמויות. הוא יכול לקחת לו ולבני ביתו מזון כדי שלוש סעודות. אז אם לקחת כמויות, לקחת כנראה הרבה, ולכן נשאר לך בבית. אתה גרמת לכך שלא נשארו פירות מספיק לאחרים, ולכן אתה צריך, במרכאות, להחזיר את העודף. את העודף אתה צריך להחזיר. עכשיו, מה זה נקרא ביעור של פירות שביעית? מה זה ביעור? איך מבארים? אז יש שלוש שיטות. דעת הרמב״ם ורשי, הביאור זה כפשוטו. מבארים, שורפים, משמידים את הפירות, מלבד מזון שלוש סעודות שאדם יכול להשאיר אותם לאכילה. לדעת התוספות והרמב״ן, הביאור, הפירוש שלו, הפקרה של הפירות. אני מפקיר את הפירות. איך עושים את זה? אז התוספת כותב, מי שיש לו פירות שביעית והגיע שעת הביאור, הוא מחלק מזה לשכנים שלו, לקרובים שלו וליודעים שלו, ומוציא ומניח על הבית שלו, מוציא בפתח הבית, מוציא את זה מהבית שלו ואומר, אחינו בית ישראל, כל מי שצריך ליטול יבוא ויטול. חוזר ומכניס לתוך ביתו ואוכל והולך עד שעה שיכלו. הוא מפקיר אותם. אחרי שהוא מפקיר אותם, גם הוא יכול ליהנות מזה. והשיטה השלישית, לדעת הרעבד, הביאור מתקיים בשני שלבים. בהתחלה, כשהפירות הם נגמרים מהעיר ומהתחום של העיר, רק בעיר שלו ובתחום שלו, צריך להביא את הפירות לבית הדין, ואז בית הדין הוא מחלק, או שהוא מפקיר את הפירות. ולאחר מכן, כשהפירות נגמרים לא רק מהעיר שלו ומהתחום שלו, אלא נגמרים מכל הארץ, הוא חייב לבאר אותם ולאבד אותם מן העולם. וזה ביאור המושג ביעור פירות שביעית. לאיזה שיטה אנחנו נוקטים? אנחנו נוקטים לשיטה של התוספות והרמב"ן. האור לציון כותב שהספרדים צריכים לנהוג לשיטת הרמב"ם. ככה הוא כותב שצריך לבאר ולחלות. הילקוט יוסף לא מסכים איתו. הוא אומר, היות ויש מחלוקת אם השביעית זה מדרבנן או מדאורייתא, ונקטינן הלכה מעשה שהשביעית זה מדרבנן, יש לנו פה גם איסור אולי של בל תשחית, יש כל מיני ספקות. לכן הילקוט יוסף כותב שאנחנו נוקטים לשיטת הרמב"ן ואנחנו מפקירים את הפירות. זה עיקר המושג של ביעור פירות שביעית.